אחרי שסיימנו את האימונים בטירונות ואימון מתקדם וכל העניינים, עלינו לקו הראשון שלנו בתור פלוגה צעירה, ואז תפסנו את מחסום חמרה, שזה מחסום שמפריד בין הבקעה לגב ההר. ואני זוכר שבוקר אחד עלינו למשמרת במחסום, וזה משמרת, זה כאילו זה שעות כאלה של לחץ וזה, אז עוברים כל הפועלים וכל האנשים שצריכים להגיע לבקעה, וכל בוקר היה עובר שם אוטובוס של בנות שהיו נוסעות מצד מערב לצד מזרח לאיזה בית ספר בבקעה או משהו, ובאותו בוקר פתאום הם ירדו מהאוטובוס ונעמדו בשלשות. כאילו הנועל כזה היה שהם יורדים מהאוטובוס, מורידות את הדברים שלהם, חייל עולה, סורק את האוטובוס, ואז הן עולות בחזרה לאוטובוס. והם נעמדו בשלשות, ואז שאלתי את החייל מה הסיפור. אז הוא אמר לי שבוקר לפני זה במשמרת, המפקד של המחסום לימד אותם איך לעמוד בשלשות ולתת לו הקשב. וזהו, זה היה נראה די מוזר, אבל זהו. זה עבר.